במצב טוב. מאז אותו אירוע בלילה שבין ה-4 ל-5 בספטמבר 1997, שנחרט בזיכרון הקולקטיבי כאסון השייטת, הם נפגשים בכל שנה, המשפחה והחברים מהצוות של רם לוינס, זכרו לברכה. אני מוצא אינסוף משקפות. אנחנו משתדלים להגיע מוקדם בבוקר, לא תמיד זה יוצא לנו. אנחנו עדיין אוהבים את החיים כבר יותר טובים ממה שהיה בצבא. נעשה את הצלילה שלנו, עושים קצת שטויות מתחת למים, יוצאים וחוזרים לשגרה, לעבוד את היום הזה, כי זה יום מאוד מאוד מהותי מבחינתנו. באישון לילה מגיע כוח השייטת מן הים ונוחת על החוף, ממערב לכפר הנסריה. הכוח המונה 16 לוחמים, עושה את דרכו לכיוון הכפר, בתוך הוואדי. בקצה הוואדי אזור פרדסים וחורשות, ייתכן ובמהלך התנועה, מזהים אנשי חיזבאללה את כוח צהל, והם מכינים לו מערב. בשעה 12:41, בקטע ההליכה האחרון, לאחר 3 קילומטרים, סמוך מאוד ליעד שאליו תכננו החיילים להגיע, הם נתקלים. בפשיטה החשאית הזאת, סמוך לעיירה הנסריה שבדרום לבנון, נהרגו 11 לוחמי שייטת, וגם הרופא של הכוח שהגיע לחלץ אותם. צולל פעמיים בשנה, ביום הזיכרון לחללי צה"ל וביום הזיכרון לשייט. למדתי עוד עם רם, רם לימד אותי לצלול, כן. אנחנו עדיין נוסעים לתקן את השגיאות שרם עשה איתו בצלילה. זה משהו מרגש, כל פעם, כל שנה מחדש. אני בעיקר חושב על האנשים, על האנשים שכבר לא איתנו, אני עובר בין הכיסאות, רואה את השמות, נזכר. הפעם הם אפשרו לנו להציץ, אבל בכל שנה הם כאן לבדם. אביו של רם לוינס, ישעיהו, שכולם מכנים ישו, אחיו תמיר והחברים למחזור, שהתגייסו, עברו את המסלול ולחמו איתו ביחד בשייטת 13. נמסר הנופלים מונצחים 26 מטר מתחת לפני המים. שנתיים לאחר האסון הוטבע הסטיל הכי קידון 3 קילומטרים מביתו של לוינס בשבי ציון. על סיפונו 12 כיסאות לזכר 12 הנופלים. זה כל פעם מרגש מחדש, לא יעזור. זה עוצמות שאי אפשר להסביר אותן. אז התגייסנו יחד, במרץ 93, עברנו את כל המסלול יחד, כל סדרת הצלילות יחד. פלגת לוחמים יחד. פעולה שהייתה אמורה להיות מדויקת ואיכותית, מסתיימת במותם של 11 לוחמים, בהיעדרו של לוחם נוסף, שכנראה נהרג, ובפציעה של 4. מחיר כבד מאוד לצה"ל, המחיר הכבד ביותר ששילם בפעילות מבצעית כבר שנים רבות. 24 שנים, בלי רם, היו מאוד קשות. השנים הבאות שישארו היו עוד יותר קשות. כשהזמן עובר, אני ארק יותר קשה. התשובה לשאלה מה הוביל לכישלון מבצע שירת הצפצפה נותרה מאורפלת עד היום. דני אטום הוא האחרון שבחן ממצאים של 4 ועדות חקירה מטעם חלק ממשפחות הנופלים. הוא הגיע למסקנה כי סבירות גבוהה לכך שהכוח נפל למערב מתוכנן, ובעקבות כך התפוצצו מטענים שנסו עליהם חברי הכוח. אין לי שום מושג. אני מכיר את כל הוורסיות וכולם נראות לי מצוצות מהאצבע. יש מישהו שיודע את האמת ולא רוצה להגיד אותה. מנוע מלהגיד אותה. ואנחנו כנראה לא נדע אף פעם. אנחנו נלחמים. נלחמים מיטב האנשים. וכשנלחמים, יש גם מקרים קשים וכואבים. היה כאן אסון גדול, אנחנו נבדוק אותו על כל היבטיו. המטופש היה העיתוי. והביצוע היה גרוע, מסתבר. אבל זה לא ממש חשוב, בוא נודה על האמת. איבדנו בן יקר, מסוס חיינו, מה זה משנה מה הסיבה?